רשת עושים, רשת, עושים רשת עושים היסטוריה. סקר המאזינים הגדול של 2018 יוצא לדרך. ספרו לנו על עצמכם, על התוכניות שאתם מאזינים להן, ועזרו לנו להשתפר. ממלאי הסקר יזכו לתוכן ייחודי ובלעדי. קישור לסקר המאזינים תמצאו באתר הבית של רשת עושים היסטוריה. הפרק בחסות אינווויז, המפתחת פתרונות חישה מתקדמים לשוק הרכב האוטונומי ומגייסת מפתחים ומהנדסים במגוון תחומי. בעוד חמש או שש שנים ייסעו על הכבישים שסביבנו אלפי מכוניות אוטונומיות, ואחת המערכות החשובות והקריטיות ביותר לאמינותן של המכוניות האלה הן החיישנים שלהן. אינווויז מפתחת חיישן ליידר סוליד סטייט בהפרדה גבוהה, שיאפשר למכוניות האוטונומיות לראות רחוק יותר ומדויק יותר. אינוויז צומחת ומגייסת מהנדסים, מפתחים וחוקרים במגוון תחומים. בקרו בדף המשרות באתר החברה inoviz.tech או הקליקו על הבאנר של אינוויז באתר הבית של רשת עושים היסטוריה. ranlevy.com ספרו להם שהגעתם דרך עושים היסטוריה. שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה, פרק 239 טקסס הולדם פוקר. מזל או יכולת? חלק א', עושים היסטוריה, עמרן לוי. מגיע הבית אחרי העבודה. יש לי בגדול, הייתי דילר כמה, כמה פעמים לפני זה שמה. הייתי משחק שם גם כן, אבל בוא נגיד שגיליתי שהכישורי משחק שלי לא מספיק טובים ואני הייתי מפסיד כמה מאות שקלים כל פעם שאני בא לשחק, אז בעצם החלפתי צעד ועברתי לצד של המרוויח כמה מאות שקלים ומחלק קלפים. כשאתה אומר הלכתי לשם, מה זה שם? איזשהו חדר בתוך דירה? מה מדובר? לא, זה היה איזשהו מרתף בתל אביב שהיה גם משתמשים בו בשעות היום למכון ל... לריקודים, לא מכון אה, אה, לא חוקי או משהו כזה, ופשוט הערב הם הזכירו את המקום לטורניר פוקר, עד איזה שתיים, שלוש בלילה. טקסס הולדם הוא וריאציה של משחק פוקר, והאיש ששמעתם הוא רוני מנשה. אני יודע מה אתם חושבים. פוקר, הימורים, דילר, הוא בטח טיפוס אפלולי שכזה. אולי אפילו עבריין. לא, ממש לא. קודם כל רוני מנשה שכמו שאמרת אני בן 39 גר בהרצליה שחקן פוקר חובבן מאוד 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 בהיסטוריה שלי גם הייתי דילר אבל הפסקתי עם זה בגלל כורח הנסיבות. <laughs> אני כרגע עובד בהייטק כמנהל שיווק נשוי לאמיליה כמה ילדים? שתי ילדים עידו בן 11 ודנה בת 6 חמודים חמודים. רוני הוא לא עבריין ואפילו התנדב במשטרה בעבר. גם שאר האנשים שישבו בשולחנות לצידו של רוני באותו ערב הרי גורל באוגוסט 2014, הם לא בדיוק האנשים שהייתם מצפים לראות בפרק של הבורר. חבר'ה מאוד טובים, אנשים יש להם איזשהו רעיון בראש של טורניר טקסס הולדם או פוקר בכלל, זה עבריינים או איזה חבר'ה שחורים או אפרורים, ממש לא, יש שם מכל המקצוות בעלי תואר ראשון, שני, דוקטורים, עורכי דין. סליחה, שופטים גם. למרבה האירוניה. למרבה האירוניה. באים לשחק טקססולטים, זה להעביר ערב פאן שהכניסה עולה 100-200-300 שקל, אתה מקבל ארוחת ערב חינם, אתה פוגש חברים, אתה נהנה, בדיוק כמו בילוי בבר או בדיסקוטק. הטורניר התחיל ב-08:30, בדרך כלל אני יוצא בשבע וחצי או משהו כזה, יש איזה משהו מעניין שלא סיפרתי עדיין לאף אחד, ספציפית באותו יום לא הרגשתי טוב. ושלחתי הודעה למארגן שאני לא מגיע, אני לא מרגיש טוב. ואז הוא שכנע אותי כן להגיע. <laughs> <laughs> אני עד היום מצטער שהסכמתי לשכנוע הזה, אם הייתי נשאר בבית כל זה היה נחסך ממני, אבל זה, זה הגורל. <laughs> הגעתי למקום, הכל רגיל מבחינת הארגון, הכל היה מאורגן כבר לפניי, לא ארגנתי שום דבר, ישבתי בשולחן, התחלתי לדלר. לקראת 11 וחצי או רבע ל-12 בלילה נכנסים כוחות משטרה ברעש וצלצולים כמו בסרטים עם מצלמות, מצלמות בידיים שמצלמים מיד את המקום תעזבו הכל אנחנו משטרה. מה ו בצעקות? לא בצעקות אבל בקול רם לא לא ממש בצעקות לא צריך לצעוק. זה מקום יחסית קטן לא מקום ענק. ואיך אתם מגיבים בחדר? האמת זה הגבנו בחיוך כאילו זה מבחינתנו היה איזה סוג של כאילו מה אתם חשבתם מה אתם חושבים שתפסתם פה עכשיו את דון קורליאונה? או כאילו אנחנו מקום חברים משחקים טקסס הולדם תעזבו אותנו זה ממש היה בסוג של הומור גם כלפי גם הדילרים חלקי קלפים וגם השחקנים עצמם מאוד לקחו את זה בקלות. מה עשו השוטרים? עשו סוג של. בירור מי אתם, מה אתם, מה השמות שלכם וכדומה. הם מיפו באמת את ה... הם עשו שני צדדים למקום, כל השחקנים הלכו לצד אחד, כל המחלקי קלפים והמנהל של המקום הלך לצד אחר. הם מאוד, הם מאוד חילקו את הדברים למי שבאמת מעניין אותנו, שזה המחלקי קלפים וה... והמנהל מקום, לבין השחקנים שזה היה ידוע שהם הולכים לשחרר אותם הביתה. מה עבר לך בראש בזמן שהמשטרה עכשיו מפרידה אתכם לדילרים מצד אחד ו... שחקנים מצד שני. מתי אני הולך הביתה? זה, זה הכל? זה הכל. לא, לא חששת? לא עבר לך משהו לא. אולי... לא, לא. לא חשבתי לרגע שזה ייגמר בכתב אישום. ממש חשבתי שאוקיי, בואו תשאלו אותי תשאלו שאלות ותשחררו אותי הביתה. הבנתי את הנקודה, תודה רבה, לטעות. אז הם אתכם מפרידים אתכם, מה קורה אחר כך? הם ראיינו את השחקנים המסורי, ראיינות מאוד קצרים של... תראה תעודת זהות, מה השם שלך וזה, לך הביתה, אל תחזור לפה יותר בלה בלה בלה. ואז הגיעו למחלקי קלפים ולמנהלי מקום, שאותנו ממש תחקרו תחת אזהרה. עניתי את התשובות, כל אחד ענה בצורה אמיתית וכנה, אף אחד לא שיקר בשום שלב, בין אם זה לא אני, אפילו המנהל מקום, אני חושב שהוא אמר את כל הדברים, כמו, ש, כמו שהוא אמר, אפילו יראה להם איפה הכסף, אפילו יראה להם מה, מה הוא עושה, איך הוא הזמין שחקנים, וכדומה וכדומה, ונסגר, שחררו אותנו הביתה. טקסס הולדם, בדומה לשאר סוגי הפוקר, הוא משחק הימורים. בשלבים מסוימים של המשחק, על השחקנים להמר על הקלפים שברשותם או לפרוש מהמשחק ולהפסיד את מה שהימרו עליו עד כה. על פי החוק בישראל, ועל כך נרחיב בהמשך, טקסס הולדם מוגדר כמשחק אסור. המשמעות המעשית של ההגדרה הזו היא שמותר לשחק טקסס הולדם בבית כמשחק חברה בשביל הכיף, אבל אסור לערוך טורניר שבו מהמרים על כסף. העונש למי שמארגן או מנהל טורניר טקסס הולדם הוא עד שלוש שנות מאסר. ואז אתה מגיע הביתה, מה אתה אומר לאשתך? אני אומר לה שבאה המשטרה ותפסה את המקום ותחקרה אותנו. אשתי לא מחבבת את מה שאני עושה באופן כללי עם המשחק פוקר עצמו, גם בתור שחקן, גם בתור דילר. בוא נגיד שהיה לה את ההזדמנות להגיד אמרתי לך. בואו ניקח צעד אחורה ונכיר טוב יותר את המשחק. שורשי משחק הפוקר המקורי אינם ברורים. ככל הנראה מדובר באבולוציה הדרגתית של משחקי קלפים עתיקים יותר, שהיו נפוצים בסין החל מהמאה התשיעית, ולאחר מכן בפרס ובאירופה. בארצות הברית החלו משחקי קלפים לצבור פופולריות בראשית המאה ה-19, במיוחד בקרב הסוחרים ששייטו לאורך נהר המיסיסיפי. בבתי הקזינו תפס הפוקר מקום של כבוד לצידם של הרולטה והבלק ג'ק. הווריאציה הספציפית של טקסס הולדם הפכה חלק מבתי הקזינו של לאס וגאס לקראת סוף שנות ה-70 של המאה ה-20, וכמעט מיד החלה למשוך אליה שחקנים רבים. הסיבה העיקרית לכך היא שמכל סוגי הפוקר, הולדם הוא ככל הנראה המשחק הקל ביותר ללימוד. החוקים פשוטים למדי. בכל סיבוב, כל שחקן סביב השולחן מקבל שני קלפים אישיים שהוא מחזיק בידיו, וישנם עוד חמישה קלפים פתוחים שמשותפים לכל השחקנים. המנצח הוא זה שיש לו את חמשת הקלפים החזקים ביותר, שהם צירוף של הקלפים האישיים שלו והקלפים המשותפים לכולם. למשל, אם קיבלתי שני אסים בקלפים האישיים ויש שני אסים נוספים בקלפים המשותפים, אז אני יכול ליצור קומבינציה של ארבעה אסים, וזאת נחשבת יד חזקה מאוד. הקלפים האישיים והקלפים המשותפים נפתחים בהדרגה, קלף אחר קלף, ובכל שלב השחקנים צריכים להחליט אם הם רוצים להמר עוד או לפרוש ולהפסיד את מה שהמרו עליו עד עכשיו. בכל סיבוב יש בדרך כלל שחקן אחד שגורף את כל הקופה ומשחק טקסס הולדם טיפוסי כולל כמה עשרות או מאות סיבובים קצרים שכאלה. כאמור, אלו חוקים פשוטים למדי ששחקן מתחיל יכול ללמוד ולהבין, לפחות ברמה הבסיסית, בתוך רבע שעה בערך. לאורך שנות ה-80 וה-90 גברה הפופולריות של טקסס הולדם בקהל הרחב, וטורנירים גדולים משכו אליהם אלפי שחקנים. רשתות טלוויזיה כמו ESPN החלו משדרות משחקים חשובים, וכשהופיעה רשת האינטרנט, הטקסס הולדם פשוט התפוצץ. אלפי אתרי אינטרנט אפשרו לשחקנים מתחילים לשחק בחינם או על כסף, להתאמן ולהשחיז את יכולותיהם וליצור 2009, קהילות מקוונות. Uh, uh, השיא <laughs> היה בשנת 2003, כששחקן חובב בשם קריס מנימייקר, כן, זה השם האמיתי שלו, זכה באליפות העולם לאחר שהעפיל לתחרות דרך טורניר אינטרנט. הוא ניסה. אוה, נהדר. פיל אייבי לוזס בקול רב של חיס מאני מקר. הוא עכשיו ניסה את ג'וני צ'אן, אמברטו ברנאס ופיל אייבי. בבקשה. מאני מקר ניצח מאות שחקני טקסס הולדם מקצועיים וזכה בשניים וחצי מיליון דולר. הישג מדהים. הישג שהצית דמיונם של אלפי חובבנים בכל רחבי העולם ומשך אותם אל המשחק. הטקסס הולדם נפוץ מאוד גם בתרבות הפופולרית. מאות ספרים נכתבו עליו, הדמויות בסדרת המדע הבדיוני, מסע בין כוכבים, משחקות פוקר בזמנן החופשי על החללית, ואפילו בסרט קזינו רויאל מ-2006, ג'יימס בונד משחק טקסס הולדם במקום משחק הבקרה שמופיע בספר המקורי שעליו מתבסס הסרט. הפופולריות האדירה של טקסס הולדם מחוץ לישראל עומדת בניגוד מוחלט למעמדו בישראל כמשחק אסור, וכנראה שהדיסוננס הזה הוא הסיבה לכך שרוני ושאר השחקנים שהיו עמו באותו הערב לא לקחו את הפשיטה המשטרתית ברצינות. דמיינו לעצמכם שכדורגל היה משחק אסור בישראל. בכל ערוץ טלוויזיה, בכל עיתון, ובכל תוכנית רדיו, מסקרים את הליגות בספרד ובאנגליה, מתלהבים מהמונדיאל ומדברים על מסי ורונלדו כאילו היו אלוהים חיים. אין כאן תחושה של פעילות לא לגיטימית כמו סחר בסמים או אוזנות. להפך, מאדירים את הכדורגל ומפארים אותו. ברור אם כן, שאם אתם והחבר'ה תשחקו כדורגל ביום שישי בשכונה, לא תרגישו כמו פושעים, ופשיטה משטרתית תראה לכם הזויה וסוריאליסטית. גם רוני מנהל שיווק בחברת הייטק גדולה, וכל שאר רואי החשבון ועורכי הדין שישבו לצידו בשולחן, לא ראו בעצמם פושעים. אני חושב שעברה כמעט שנה, ואנחנו היינו מחלקי קלפים כמה חבר'ה, וגם חילקנו, היינו מדלרים באליפות ישראל בפוקר באונייה, שזה חוקי, יוצא מהארץ, לא עשית את העבירה הזאת שוב. ואני זוכר שבאונייה הגיעה השמועה לאוזנינו שהמשטרה מתכוונת להגיד שכתבי אישום לכל מי שהיה במקום. הייתי, האמת, קצת, הייתי קצת בשוק, ואפילו קצת מאוכזב מהמשטרה, שזה מה שיש לכם לעשות, פשוט חבל הבזבוז דף הזה. אבל, אבל, פה, פה קצת נכנסתי לשוק, וקצת, קצת לפחד מכתב אישום, אני לא מכיר דבר כזה, לא עבריין בהיסטוריה שלי, לא התעסקתי במשטרה חוץ מדוח תנועה פה ושם. ב-2002 אולי, זה האחרון שלי, אז זה לא משהו שאני אה, אוהב לעשות, אבל... בשנה שחלפה עד בעצם ששמעת על כתב האישום, זה ישב לך בראש באיזושהי צורה? ממש לא, אפילו שכחתי מזה לגמרי. כאילו זה לא ישב לי ולא הזיז לי, לא התקשרו אליי, לא שאלו שאלות נוספות, כלום. מתי הגישו באמת כתבי כתבי אישום? מה קרה אז? ממש כמעט אה, חודש לפני השנה הם הגישו כתבי אישום, קיבלתי דואר רשום הביתה, ו... ואז התחיל כל, ה... כל הבלגן, אפשר להגיד. התחלנו כמובן שיחות טלפון בינינו, לראות אה, מה עושים ואיך ולמה, אפילו ניסינו להוריד, להוריד את המכתב האישום, פנינו למשטרה במכתבים בבקשה לבטל את כתב האישום, והם סירבו. למה, כאילו, מה הייתה הבקשה שלכם על סמך מה? על סמך שטעינו ומצטערים ואנחנו אזרחים נורמטיביים בוא תבטלו את הכתב האישום לא נעשה את זה יותר היינו מוכנים כבר אז להתחייב על דבר כזה שכמו שאני התחייבתי בעצמי ובאמת לא עשיתי את זה מאז עוד פעם. אבל כבר היינו מוכנים להתחייב של אוקיי מצטערים לא נעשה את זה יותר בוא תבטלו את כתב האישום אנחנו אנשים משכילים עובדים עורכי דין רואי חשבון עובדי הייטק טסים לחול אנחנו צריכים את הגיליון הרשעות שלנו נקי ולא מלוכלך במיוחד לא על דבר כזה שטותי. והמשטרה לא הסכימה. מה שרוני וחבריו למשחק לא לקחו בחשבון, היא עוצמת ההתנגדות בממסד, וגם אצל רבים מחוצה לו, למשחק הפוקר. עיקר ההתנגדות נובע מהחיבור ההדוק בין פוקר ובין הימורים. הימורים נחשבים כיום להתמכרות, ואנשי מקצוע רבים מעידים שהתמכרות להימורים היא קשה ואכזרית במיוחד, אפילו ביחס להתמכרות לסמים או לאלכוהול. למשל, נחום מיכאלי, מנהל היחידה לטיפול בנפגעי אלכוהול והימורים בעמותת אפשר לפיתוח שירותי רווחה וחינוך, סיפר בריאיון למגזין דה מרקר, ציטוט הימורים, ובתוכם גם משחקי קלפים, נחשבים עדיין אצל רבים למשחק, וכשאנחנו בוחנים את המוטיבציה והנכונות להגיע לטיפול, יש פחות נכונות כשמדובר בנושאים שנחשבים נורמטיביים, כמו משחקים. לעומת בעיות כמו ההתמכרות לסמים, שבהן אנשים מגיעים לטיפול בשלבים מוקדמים מאוד, אלו שפונים אלינו בגלל קלפים, נמצאים בדרך כלל בנקודות הקצה הקשות ביותר. הם פונים בשלבים מתקדמים של הבעיה. חלק מהם עושים זאת לאחר שהסתבכו בצורה קשה, כי אם נשאר להם עוד כסף, הם בדרך כלל ימשיכו להמר. יש פונים שהרסו משפחות מבחינה כלכלית. מגיעים אלינו בני מעמד הביניים, אנשים נורמטיביים שלא נזקקו מעולם לשירותי הרווחה. כ-80% מהם בעלי השכלה תיכונית ומעלה. 77% מהם בעלי מקצוע. סוף ציטוט. גם אסנת עזריה. מטפלת בהתמכרויות, מציירת תמונה דומה בריאיון אחר. ציטוט: בניסיון האישי שלי בקליניקה, אני מוצאת שהרבה יותר מהתמכרויות אחרות, בהתמכרות להימורים, המכור מכחיש את הבעיה. הגם שכבר כל משפחתו מחזירה חובות עבורו, או מסתבכת עם נושים יותר מפעם אחת. אני מוצאת שלמהמרים כפייתיים קושי רב להודות בהתמכרותם, וכן קיים קושי רב של הסביבה לזהות את ההתמכרות. זאת בניגוד להתמקרויות אחרות. באלכוהול הסביבה הקרובה מודעת יחסית מהר לבעיה, היא איננה ניתנת להסתרה. מאוכל משמינים או מרזים, כנ"ל לגבי סמים, אחרי סקס ניתן לעקוב, אבל הימורים לא ניתנים למעקב, ומכאן הכאב הגדול. המשפחה מעורבת כשהמצב כבר ממש קשה. סוף ציטוט. התדמית השלילית של טקסס הולדם הגיעה לשיאה ב-2011 באחת מפרשיות הרצח הזכורות ביותר של השנים האחרונות. דניאל מעוז רצח את שני הוריו כדי לזכות בכספי הירושה כיוון שהסתבך בחובות הימורים כבדים בעולם התחתון כשחקן טקסס הולדם. התמכרות להימורים היא תופעה כה אכזרית וכואבת עד שאין פלא שהממסד רואה בטקסס הולדם תופעה שלילית. עד כמה שלילית? עד כדי כך שאפילו חבר הכנסת אורן חזן, שכזכור בעצמו ניהל קזינו בבולגריה, זיהה את הסנטימנט הזה ומתנגד נחרצות להצעות להפוך את טקסס הולדם למשחק חוקי. יש לך עורך דין כבר בשלב הזה? <אח> לא. לא, בשלב הזה לא צריך עורך דין, גם אני לא מתכוון להביא עורך דין, זאת אומרת, עורך דין פלילי, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל עורך דין פלילי עולה בין 30-40 אלף שקל בחודש עד ל... 3-4 מיליון תלוי איזה עבירה אתה עושה ותלוי איזה עורכי דין אתה לוקח. אבל זה לא, זה לא פחות מ-30-40 אלף בחודש על כל דבר פלילי. זאת אומרת לא משנה כמה קטן זה, אתה הולך לשלם 30-40 אלף שקל. לא הייתה לי כוונה להוציא כאלה סכומים במיוחד לא בהתחלה, לא בדיון הראשון, לא הבנו לאיפה זה הולך. חשבנו שיצא לנו עסקת טיעון מסוימת שאולי נסכים לקחת אותה. ובאמת בדיון הראשון שהיינו גם הסנגוריה הציבורית הייתה שמה ובעצם לקחה עלינו בעלות. ובאמת התביעה הציעה פשרה, הציעה בואו תסכימו, תודו בעבירה, תקבלו אי הרשעה שזה בעצם אין תיק פלילי ותעשו 120 שעות לתועלת הציבור. כולם הסכימו חוץ ממני. <laughs> לי זה הפריע כי א' זה מראה זה יש למשטרה איזושהי שיטה קלוקלת של בוא נגיד כתב אישום אבל אחרי זה נבטל את זה בטענה משוגעת של בוא תודה ואז יש אי הרשעה ומאה עשרים שעות בשביל מה כל זה הרי אתם יודעים שזה לא עבירה כזאת חמורה ולי הייתה בעיה גם מוסרית להודות בעבירה שלדעתי היא לא נכונה אין כזאת עבירה טקסס עושה זה, זה משחק יכולת. הוא לא משחק של מזל. כאן אנחנו מגיעים לשורש המחלוקת הגדולה ביותר בין שחקני הטקסס הולדם למערכת המשפט הישראלית. החוק קובע כי משחק אסור הוא א', משחק שבו אדם עשוי לזכות בכסף, שווה כסף או בטובת הנאה, וב', התוצאות תלויות בגורל יותר מאשר בהבנה או ביכולת. הקריטריון הראשון ברור למדי. אם אתה משחק בבית בשביל הכיף, ללא מעורבות של כסף, אז זה בסדר, זה חוקי לחלוטין. הקריטריון השני, זה שמתייחס לגורל או למזל לעומת יכולת, הוא קצת פחות מובן מאליו. ישנם משחקים שאין עוררין על כך שהם נופלים באחת משתי הקצוות של הסקאלה. רולטה למשל, היא משחק שמבוסס באופן מובהק על מזל עיוור. אני לא יכול להשפיע על התוצאה בשום דרך. שחמט לעומת זאת, הוא משחק שכולו יכולת. שחקן טוב ינצח שחקן פחות טוב. משחקים אחרים, לעומת זאת, לא כל כך ברורים וידועים. כל מי שמכיר ששבש לדוגמה יודע שיש במשחק הזה רכיב לא מבוטל של יכולת וניסיון, אבל גם רכיב לא קטן של מזל. נניח שאני משחק ששבש נגד מרום, הבן שלי בן החמש. לי יש ניסיון מצטבר של אלפי שעות משחק ששבש במילואים, ובדרך כלל אני אנצח את מרום בקלות. אבל אם במזל למרום יצא כל הזמן דאבלים בקוביות, אני אפסיד. אמנם הממזר הקטן מיד ייענש על משהו לא קשור כדי למחוק לו את החינוך מהפרצוף, אבל עדיין הפסדתי. מה זה אומר? האם ששבש הוא משחק של מזל או יכולת? גם טקסס הולדם, כמו הששבש, נמצא באותו שטח אפור ולא מוגדר שבין משחק מזל ומשחק יכולת. הקלפים מחולקים באקראי, כך שבכל סיבוב אני יכול לקבל קלפים גרועים או קלפים טובים ואין לי שליטה על כך, כמו סיבוב ברולטה. מאידך, חלק מהקלפים במשחק, חמשת הקלפים המשותפים שכל השחקנים יכולים להשתמש בהם, פתוחים לעיני כל, בדומה לאופן שבו כלי השחמט על הלוח גלויים לשני השחקנים. כמו בשחמט, שחקן מיומן יכול להיעזר במידע הגלוי הזה, יחד עם מה שהוא יודע על שני הקלפים שברשותו, כדי להעריך את חוזק הקלפים שבידי יריביו, ולהמר או לפרוש בהתאם. זאת ועוד, שחקן מיומן יכול גם לקרוא את שפת הגוף של יריביו כדי להבין מה עובר במוחם ולקחת את המידע הזה בחשבון. שחקני פוקר גדולים הם כמעט תמיד אומנים בזיהוי הרמזים הלא ורבליים האלה. למשל, נשימות שטוחות ושקטות מאוד הן פעמים רבות סימן ללחץ, בעיקר אם השחקן הימר סכום משמעותי על קלפים חלשים יחסית. במילים אחרות, מרכיב היכולת בטקסס הולדם הוא משמעותי מאוד, וזו גם אחת הסיבות העיקריות לפופולריות שלו. הוא נתפס בעיני השחקנים למשחק שיש בו הרבה יותר חוכמה ואסטרטגיה מאשר גרסאות הפוקר האחרות. השאלה המתבקשת היא, מי מהמרכיבים האלה חשוב יותר לניצחון בטקסס הולדם, מזל או יכולת? זו שאלה שהתשובה עליה תכריע את גורלו של רוני במשפט שניצב מולו שהרי החוק קובע שמשחק אסור הוא משחק שתוצאותיו תלויות בגורל יותר מאשר בהבנה או ביכולת. זו בדיוק השאלה שעמדה במרכז שני משפטים קודמים שנערכו בישראל בשאלת חוקיותו של טקסס הולדם. הפעם הראשונה שטקסס הולדם עמד למבחן החוק בישראל הייתה ב-2008. כמו במקרה של רוני מנשה, גם במקרה הזה פשטה המשטרה על דירה בתל אביב, שבה נערכו משחקי טקסס הולדם. היא יצרה את המארגנים והגישה כנגדם כתבי אישום. ההגנה טענה כי טקסס הולדם הוא משחק שבו מרכיב היכולת גובר על מרכיב המזל, ואף הביאה פרופסור לסטטיסטיקה מהאוניברסיטה העברית להעיד על כך. ציטוט טורניר של טקסס הולדם הוא משחק שהזכייה בו תלויה באופן משמעותי יותר בכישורי הבנה ויכולת אסטרטגיים של המשתתפים מאשר בגורל. ההסתברות ששחקן תבוני בעל כישורים אסטרטגיים בהתמודדות עם שחקן שאינו בעל כישורים אלו לזכות בטורניר עולות בהרבה על 50%. סוף ציטוט. הפעם השנייה שבה עמד טקסס הולדם למשפט הייתה ב-2015. בני זוג שניהלו ערבי פוקר בדירתם בירושלים נעצרו והועמדו לדין וגם במקרה הזה הביאה ההגנה עד מומחה, הפעם פרופסור למתמטיקה מאוניברסיטת בר אילן, שאמר דברים דומים לאלו של העד המומחה מהמשפט הקודם. ציטוט: במשחק בודד ישנו היתרון מסוים לשחקן תבוני על פני שחקן שאינו תבוני. ברצף משחקים יתרונו של שחקן תבוני עולה בצורה דרמטית, ובטורניר בו משחקים מאות או אלפי משחקים שונים, יכולותיו של השחקן מכריעות, ואילו רכיב הגורל הופך להיות כמעט חסר משמעות. סוף ציטוט. במילים אחרות, כשמשחקים כמה וכמה סיבובים של טקסס הולדם, האקראיות של המזל מתאזנת, וחשיבותו של מרכיב היכולת גוברת. זה כמו בששבש, אם נשחק עשרה משחקים רצופים, מרום יכול לנצח אותי פעם אחת, אולי פעמיים, אבל את רוב המשחקים הוא יפסיד. אבל בשני המשפטים, ב-2008 וגם ב-2015, בחרו השופטים לדחות את חוות דעתם של המומחים ולהתעלם ממנה. מדוע? מכיוון שבעיני בית המשפט, שני העדים המומחים אינם נחשבים לשחקני טקסס הולדם ממוצעים. ולהגדרה של שחקן ממוצע, במרכאות יש חשיבות רבה לגבי בחינת החוקיות של המשחק. ההלכה המשפטית קובעת, ואני מצטט מהכרעת הדין במשפט ב-2008, ציטוט, סיווגו של משחק ייעשה לפי טיבו, והקובע אינו כישרונו או ניסיונו של השחקן המומחה או המעולה, אלא על פי משחקו של השחקן הממוצע. סוף ציטוט. זאת אומרת, אם במשחק יש מרכיב של יכולת, אבל רק גאונים או שחקנים מוכשרים במידה יוצאת דופן מסוגלים להפגין יכולת שכזו, וכל השאר מוכרחים להסתמך על המזל, אז המשחק עדיין מוגדר כמשחק מזל לכל דבר ועניין. המומחים שהובאו מטעם ההגנה, פרופסורים מכובדים באקדמיה, הם לא שחקן ממוצע. ראשית, הם מתמטיקאים מוכשרים, ולכן סביר שיוכלו לבצע חישובים סטטיסטיים מורכבים, ששחקנים אחרים לא יוכלו לחכות. ושנית, אולי חשוב יותר, שני המומחים הם כלל לא שחקני טקסס הולדם. הנה שוב ציטוט נוסף מפסק הדין של המשפט ב-2008. ציטוט, חוות דעתו של המומחה הינה תיאורטית, מומחה לא שיחק או צפה בפועל במשחקים, אלא מכיר תיאורטית את חוקי המשחק ומסתמך על מאמרים ומחקרים בנושא. תקדימים אחרים קובעים כי יש ללמוד איזה יסוד גובר במשחק, מזל או יכולת, מהעדויות בשטח ולאו דווקא מעדויות מומחים. סוף ציטוט. גם השופט במשפט השני מ-2015 כתב דברים דומים. ציטוט, חוות דעתו של פרופסור מרצבאך תיאורטית לחלוטין. העד אישר בחקירתו הנגדית כי לא שיחק מעולם פוקר וכל הידע שלו בעניין עיוני לחלוטין. התקשיתי להבין כיצד יכול אדם לחוות דעה על אופיו של משחק והכישורים הנדרשים לזכייה בו מבלי ששיחק ולו משחק אחד. סוף ציטוט. במילים אחרות, כיוון ששני הפרופסורים כלל אינם שחקני טקסס הולדם, ממילא דעתם אינה יכולה לייצג נאמנה את מצבו של שחקן הולדם ממוצע. וכנגד שני התקדמים הברורים האלה, החלטתו של רוני לדחות את עסקת הטיעון שהציעה התביעה וללכת למשפט, נראית על פניו כמו החלטה די מטופשת. אבל עבור רוני זה היה עניין עקרוני. הם ממש אמרו לי, בוא תודה שזה משחק מזל. קשה לי לעשות את זה, זה לא... מה זה קשה? אני לא יכול לעשות את עובדה שלא עשיתי את זה. אני לא יכול להודות שטקסט סוד לי משחק מזל, הוא פשוט לא משחק מזל. אז מציעים לכם עכשיו לחמשתכם עסקת טיעון כזו שבתכלס נותנת לך את מה שאתה צריך אי הרשעה ועונש לא חמור במיוחד 120 שעות עבודה לציבור. We've seen worse כנראה. כן. מה עושים כל האחרים? כל האחרים קופצים על זה. מן הסתם זה הגיוני זאת אומרת כל האחרים זה אחד מנהל המקום שברור שהוא יקפוץ לזה כי הוא מנהל את המקום. <laughs> אם הוא יגיע למשפט אז העונש שלו כנראה יותר גדול מאחרים. ומחלקי הקלפים האחרים גם קפצו על זה כי כולם היו בשלב כזה או אחר של לימודים, בין אם זה עריכת דין או ראיית חשבון, שעבירה פלילית, תיק פלילי בעצם המשטרה בעצם מונע לקבל רישיון לעסוק בזה. מבחינתם קפצו על, על, על המציאה כדי, ללא, כדי שהעבודה שלנו לא תיפגע בהמשך. אני באותו זמן לא הייתה לי חשש, לא היה לי חשש כזה של עבירה פלילית ולכן גם החלטתי ללכת ולנסות להוכיח בבית המשפט שזה משחק יכולת ולא משחק מזל. אני, אני איש של עקרונות, זה, זה אפילו משהו שלילי באיזשהו שלב. אז אני חושב שאצלי זה קצת עבר לצאת השלילי. אני איש של עקרונות ואני לא יכולתי להודות בעבירה כזאת. פשוט לא יכולתי לבוא לקום, זה מה שהייתי צריך לעשות, לקום בבית משפט מול השופטת ולהגיד אני מודה בעבירות. שמיוחסות אליי, אני מודה שטקסס הולדה הוא משחק מזל. זה פשוט לא משהו שיכולתי להגיד. היה גם איזשהו שלב שהשופטת במשפט ניסתה לשכנע אותי להודות בזה, וכשעמדתי והסברתי לה למה אני לא יכול להודות בזה מבחינה מוסרית ועקרונית, היא אמרה לי, טוב, בקטע הזה אני לא יכולה להתווכח איתך, זה משהו פנימי אצלך, אז אני אלך למשפט. היה מישהו אחד שהיה יכול לסייע לרוני, אולי אפילו להטות את הכף ולאפשר לו לזכות במשפט. שנים חכמים, פינה בחסות אינווויז, המפתחת פתרונות חישה מתקדמים לשוק הרכב האוטונומי ומגייסת מפתחים ומהנדסים במגוון תחומים. בפילת החסות הקודמת של אינווויז הכרנו את טכנולוגיית ה-LIDA, חיישן המבוסס על קרן לייזר הסורקת את סביבת הרכב ויוצרת תמונה תלת-מימדית של סביבתו. סיפרתי לכם שהמערכת של אינוביז מבוססת על חיישן סוליד סטייט, דהיינו שבב סיליקון. אבל המילה סריקה מרמזת על כך שקרן הלייזר נעה מצד לצד. כיצד איתן ליצור תנועה באמצעות שבב שאינו מכני? אורן מוסקילה, סמנכ"ל הפיתוח ואחד ממייסדי החברה, מסב בבסיס של המערכת שלנו יש רכיב שנקרא מראת MEMS. MEMS זה מיקרו-אלקטרו-מכניקל סיסטם, זה בעצם רכיב עשוי מסיליקון, מאוד קטן, מיוצר בטכנולוגיה כמו של צ'יפים, רק שיש לו יכולת תנועה. אם אתה מפעיל עליו מתח, הוא זז. ואנחנו משתמשים ביכולת ב... הזאת בשביל לממש מראה שזזה. אנחנו בעצם מצפים אותו בחומר מאוד מבריק, את הרכיב הזה, וככה שמקרינים עליו לייזר, הוא מחזיר את הלייזר, ואם אתה עכשיו... מפעיל מתח על המרת ממס, היא סורקת והלייזר זז על פני הנוף. פיתוח של רכיבי ממס הוא אתגר טכנולוגי אדיר שדורש ידע ומיומנויות חיודיות בעולם ההייטק, והעובדה שאינוביס בחרה לפתח את מרת הממס בכוחות עצמה אין העניין של מה בכך. יש חברות שלמות שכל מה שהן עושות זה רק את זה. ההחלטה של לקחת את התחום הזה ופשוט... להפנים אותו ו ו ולייצר אותו, לייצר פעילות סביבו פנימית זה, זה כמו פשוט לפתוח עוד סטארט-אפ בתוך החברה. מעל למראת הממס ולחיישן שקולט את החזרי הלייזר ישנה שכבה נוספת של בינה מלאכותית שמבוססת על Deep Learning. השכבה הזו מאבדת את המידע המתקבל. אנחנו בעצם עושים את, ה את העיבוד הרלוונטי של זיהוי אובייקטים כבר בתוך הסנסור שלנו, בתוך, בתוך המערכת, ומוציאים לשכבה שמעלינו כבר רשימה של אובייקטים, הנה... הנה מכונית, הנה משאית, הנה הולך רגל, הנה פה איזה פסי הסימון של הכביש, זה אלמנט שנמצא בלב, בלב הפעילות שלנו. הקבוצה של ה-computer vision, שכוללת אלגוריתמים ומהנדסי תוכנה, וכל זה רץ על הליידרים שלנו. פיתוח של מערכת שכוללת מגוון רחב כל כך של דיסציפלינות הוא אתגר אדיר לחברה צומחת. זה מים, זה מכניקה ואופטיקה וחומרה וסיסטם ואייסיק, asic ובאמת בלי, בלי סוף וזה אומר שיש לנו משהו כמו עשרה סטארט-אפים קטנים בתוך החברה. אבל היתרון בעבודה בסביבה כל כך מולטי-דיסציפלינרית, מספר לנו אורן, הוא שהמפתחים והמהנדסים נחשפים למגוון גדול של תחומי ידע שונים ומשלימים. אז זה, אני חושב... בכנות שזה סוג של, זה מגרש משחקים, אולי, אולי גן עדן למהנדסים, זה לונופארק. כי יש פשוט הכל בתוך החברה והכל מאוד קרוב. כל דבר שמעניין אותך נמצא במרחק של שתי דלתות. אינו-ויז צומחת ומגייסת מפתחים ומהנדסים במגוון תחומים. מהנדסי אמבדד software, computer ויז'ן, מהנדסי מערכת ועוד. אם גם אתם רוצים לעבוד בסביבה מולטי-דיסציפלינרית מאתגרת ולקחת חלק במהפכת הרכב האוטונומי, בקרו בדף המשרות באתר החברה www.innovize.tech, או הקליקו על הבאנר של אינו באתר הבית של רשת עושים היסטוריה. ספרו להם שהגעתם דרך עושים היסטוריה. אהלן, קוראים לי סטס טישקביץ'. נולדתי בבלעוס, עליתי לישראל בגיל חמש. למדתי ברידג' בבית ספר, בחטיבת ביניים תיכון חדש. הייתי אלוף הארץ במיני ברידג', שנתיים ברציפות. ככה התחילה האהבה שלי לקלפים. עשיתי תואר ראשון בהנדסת תעשייה וניהול, אוניברסיטת תל אביב. אמא שלי הייתה מאוד גאה בשש סיימתי את זה. תוך כדי זה שיחקתי פוקר, בהתחלה בתור איזשהו תחביב, בהמשך בצורה יותר רצינית. בניגוד לשני העדים המומחים במשפטים הקודמים, לסטאס יש ניסיון מעשי בטקסס הולדם. המון ניסיון. אז ב-2012 השחקתי בעיקר קאש, הרווחתי משהו כמו 300 אלף שקל, שילמתי 100 אלף שקל מס, באהבה. ב-2013 לקחתי מקום שביעי באיזה טורניר מאוד גדול, בפוקר סטארס, באינטרנט. אז עוד שנה שהסתיימה עם רווח של 300 אלף שקל, פלוס מינוס. ב-2014 ראיתי שהכל עובד יפה, התחלתי גם ללמד פוקר. בהתחלה לבודדים, אחרי זה לקבוצות, אחרי זה פתחתי את האקדמיה הישראלית לפוקר. איזשהו מוסד שמלמד פוקר ממש בכיתות, עם מצגות, עם תרגולים ודרכים בשולחן. מיזם די גדול, היום הוא עסק של מעל 50 עובדים. יש לנו מתחם גדול בראשון לציון. במקביל פיתחתי איזושהי אפליקציית לימוד פוקר עולמית, באנגלית, נקראת הפוקר פייטר, עשתה לפני חצי שנה גיוס פרסיד, היום בתהליכי גיוס seed. כמה כסף זכית עד היום באופן עקרוני בפוקר? פלוס בוא מינוס? נ, בוא נגיד, קל להגיד מעל מיליון שקלים. במילים אחרות, להביא את סטאס להעיד עבורך במשפט על טקסס הולדם, זה בערך כמו להביא את אורי מלמיליאן להעיד את טובתך במשפט על כדורגל. רוני וצוות ההגנה שלו מהסנגוריה הציבורית, ידעו שאם יצליחו להביא את סטאס כעד הגנה, בית המשפט לא יוכל להתעלם מעדותו, כפי שבחר להתעלם מעדותם של הפרופסורים שלא שיחקו פוקר מימיהם. סטאס הוא אולי לא שחקן ממוצע ביכולותיו? אבל מאידך הוא גם לא מתמטיקאי גאון, אלא אדם מן היישוב שהשקיע את הזמן והמאמצים הדרושים כדי להצטיין במשחק שהוא אוהב. אבל רוני מנשה לא היה הראשון שפנה לסטאס וביקש את עזרתו בבית המשפט. היו פניות כאלה בעבר, וסטאס דחה את כולן. אוקיי, okay, אז רוני יחסית, הוא טיפוס די מוכר בקריאת הפוקר הישראלית, עוד לפני המשפט? גם בתור שחקן גם בתור חובב פוקר כזה לי לא יצא לפגוש אותו עד הסיפור הזה של המשפט אני לא לא משחק פוקר בישראל פוקר חי אז לא הכרתי אותו אפילו הוא לא היה הראשון שפנה אלינו כלומר במרוצת השנים אנחנו התקבענו בתור איזושהי אוטוריטה בתור איזשהו גוף בוא נקרא לזה נקי אז היה תמיד עורכי דין באו אלינו בכל מיני משפטים. חצי מפוקפקים ואמרו בואו תתמכו בנו ולא יכולנו, לא יכולנו להרשות לעצמנו לתמוך בגורמים לא נקיים בוא נקרא לזה. הגורמים הלא נקיים שאליהם מתייחס סטאס הם עבריינים מהעולם התחתון. זה לא צריך להפתיע אותנו. הקלישאה ההוליוודית של גנגסטרים סביב שולחן עגול, מעשנים, שותים ומשחקים פוקר בעודם טובים תוכניות סדוניות, הטביעה אצל רובנו את התדמית השלילית והעבריינית של משחק הקלפים. אבל אולי תופתעו לשמוע, או בעצם לא תופתעו לגלות, שבדומה לקלישאות הוליוודיות רבות אחרות, גם זו אינה מייצגת את המציאות בדיוק רב. מה המעורבות של העולם התחתון בעולם הזה? כמו בכל תחום שלא מוסדר ולא מפוקח, פוקר הוא לא יוצא דופן, איפה שיש לקונה, איפה שיש אי חוקיות, איפה שיש אנשים שרוצים לספק איזשהו יצר, ובסופו של דבר בפוקר מעורבים הימורים, קשה מאוד להתכחש לזה. אז העולם התחתון כמובן בא וגוזר את הנתח שלו, אנחנו רואים את זה בתחום הסמים, בתחום הזנות, בתחום ההימורים. להגיד לך עד כמה זה עמוק בפוקר, אני חושב שפחות ממקומות אחרים, כי בסופו של דבר הפוקר, מה שחשוב לזכור, זה משחק של אנשים. כלומר, זה אני נגדך. הבית אמנם גוזר איזושהי עמלה מכל יד, אבל היא עמלה יחסית נמוכה. כלומר, הרווחיות של הבית היא מוגבלת. בניגוד למשל למשחקים כמו... רולטה שבהם הבית מרוויח המון כי אתה משחק נגדו. אז באיזשהו מקום לא כזה כלכלי לנהל אופרציות פוקר שזה אולי אחת הבעיות ואחת הסיבות ללמה מפעל הפיס אולי לא לוקח על עצמו את הדבר הזה כי זה לא כזה כלכלי. אז בעצם העולם התחתון מניח שהוא מעורב אבל הרבה יותר מעורב בקזינואים לא חוקיים בקזינואים ביטיים הרבה יותר מעורב בתחום הסמים. כלומר המשחקים הלא חוקיים שאתה רואה שמתנהלים בישראל. הם לא מתנהלים על ידי גורמים עברייניים. כבעלים של האקדמיה לפוקר, לסטאס היה הרבה מאוד מה להפסיד ממעורבות במשפטו של רוני מנשה. ועדיין זו הייתה החלטה מאוד קשה, כי בסופו של דבר האקדמיה היא מוסד פדגוגי, היא מוסד לימודי. אנחנו, העבודה שלנו זה ללמד פוקר, לא להיאבק בבתי משפט או לעשות קמפיינים. באיזשהו מקום, תחום הפעילות שלנו הוא תחום בעייתי בישראל. כלומר, גם ככה אנחנו בתחום שהמדינה פותחת עליו עין, אז פתאום... להעמד ולהגיד אתם לא בסדר והחוק הזה לא בסדר ולא הגיוני מה שאתם עושים זה קצת חושף אותנו ברמה לא בריאה לעסק צעיר בסך הכל עסק שהוא עסק של אנשים מאוד צעירים בלי הון עצמי מהבית. אז הייתה החלטה קשה בסופו של יום החלטנו שאם לא אנחנו אז מי? כנראה אף אחד. אז הפנייה של רוני קודם כל הייתה הבן אדם הראשון שפלה עלינו שהוא בן אדם נורמטיבי. שיכולנו להגיד לעצמנו אנחנו יכולים לרשות לעצמנו להעמד מאחוריו. והחלטנו ללכת על זה, נפגשנו באקדמיה לפוקר עם רוני ועם הסנגורית, מיכל רובינשטיין, היה מאוד מעניין, היה תהליך מאוד מעניין, אני מקווה שאני יותר לעולם לא אהיה בבית משפט, <laughs> זה לא חוויה, לא חוויה מהנה מדי, לעמוד על דוכן העדים. למרות <laughs> שלא אתה פה נמצא על המוקד, כמו שאומרים. <laughs> אז באיזשהו מקום, ככה עובד בית משפט, כולם על המוקד, <laughs> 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 כאילו אני לכאורה עד מומחה, אבל... תקפו אותי אמנם פחות מרוני, התובע ממש ששם <laughs> לעצמו את רוני בתור מטרה אישית, שהעליב אותו שם. <laughs> למה? אבל... רגע, <laughs> את... מה זאת אומרת? קרא לו שחקן פוקר טיטש, אמר שאין לו מושג, כאילו <laughs> ממש תקף אותו באופן אישי. זה גורם נוסף שרוני לא לקח בחשבון כשהחליט ללכת על כל הקופה ולגרור את מדינת ישראל למשפט עקרוני סביב חוקיות הטקסס הולדם. מסתבר שההחלטה של רוני ללכת למשפט הכעיסה לא מעט אנשים. באופן כללי כל המשפט הזה היה קצת הזוי, בוא נקרא לזה, בעדינות. היה פה משהו מאוד אישי, איזשהו למען יראו וייראו, והוא אמר את זה בפעם הלאה, זה רשום בפרוטוקול של דיון פסק הדין. הוא אמר, רוני לקח את התיק לבית משפט, לתקשורת. איך הוא העז לבזבז זמן בית משפט? איך הוא העז לחשוף אותנו בתקשורת? איך הוא העז לעמוד על שלו? ועל זה נעניש בשביל שלא יבואו עוד רוני. הלו, לא. כאילו זכותו של הבן אדם להגיד שאני לא מנהל משחק אסור, זכותו להגיד, זה לא משחק אסור, זה לא משחק מזל, זה משחק יכולת. עכשיו, הוא יכול להפסיד במשפט, אבל מפה ועד ליפול עליו בכל הכוח, כשברור לכולם, גם לשופט, גם לתובע, שהוא בן אדם נורמטיבי, כולם מבינים את זה. ועדיין ניסו לגרום פה נזק, ממש נזק, כי בימינו לבן אדם נורמטיבי רישום פלילי זה נזק, נקודה, זה פשוט לשרוף חיים של בן אדם ועל מה. רוני, הוא תקף אותך באופן אישי, התובע? כן, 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 אבל שוב, אנחנו לוקחים את זה בערבון מוגבל, זה התפקיד שלו, אני יכול להגיד לך שבדלתיים סגורות ואוף דה רקורד דיברנו הרבה והיינו מאוד פתוחים אחד עם השני, גם אני וגם סטאס עם התובע עצמו, הוא גם הסביר שזה העבודה שלו וזה התפקיד שהוא צריך לעשות. הכל היה, הכל היה באותה מסגרת, אבל כן, הוא תקף אותי וטען שאני לא יודע לשחק, וטען הרבה דברים אחרים, שאני משקר, ושאני מסתיר דברים, אבל כן, אבל הוא, זה לא, כמו שסטאס אמר, זה לא נעים לעמוד בתוכן העדים, זאת אומרת, זה הדרך שלהם לעשות, הרי הם לא יכולים לתקוף את העובדות, כי הם עובדות. אז שאתה לא יודע לתקוף את העובדה, אתה תוקף את ה... זה מה שנקרא, שאתה לא, שאתה לא יודע לדבר על האישו, אתה מדבר על האיש. ואם העוינות המפתיעה בעוצמתה שגילתה התביעה לא הספיקה כדי לגרום לרוני להישאר ער בלילות, אז במרוצת המשפט קיבל רוני החלטה ששינתה את מצבו באופן משמעותי. באותה תקופה לא הייתה לי עבודה שאני צריך לחשוש ממנה לגבי עבירה פלילית, לא טסתי הרבה לחו"ל, עבדתי... כיהלומן okay, בבורסת תיהלומים, כבר הייתי חבר בורסה, זה לא איזשהו שלב שהיה יכולים לקחת לי את החברות או להוציא אותי מה, מהמקום. אז לא חששתי שגם במקרה הגרוע ביותר, תישאר לי עבירה פלילית. זה, לא, זה לא באמת משהו שהפריע לי. לכן גם הרשיתי לעצמי לבוא ולהגיד, אוקיי, okay, בואו נלך במשפט, אני לא, לא רוצה את העסקת הטיעון שלכם, אני רוצה להוכיח שזה משחק יכולת. אבל במהלך המשפט בעצם כן עברת לחברת הייטק? כן. ושם כבר בעצם זה כן חשוב לך, כן, אם יש לא? כן, כן, כן. במהלך המשפט, אפילו לקראת סופו, עבדתי לחברת הייטק ואפילו טסתי הרבה לארה״ב, ומאוד חששתי שעבירה פלילית אה, תמנע ממני שיעורי כניסה לארה״ב במיוחד. אירופה זה לא מפריע. אה, ושם זה באמת הפריע לי. זאת אומרת, אם היית שם אותי במצב כזה, עם העבודה הזאת בהתחלה, ב-2015, כנראה שהייתי לוקח את עסקת הטיעון ואומר תודה רבה, 120 שעות שלץ. בלי הרשעה, והייתי לוקח את זה וסוגר את הסיפור, אבל זה לא היה המצב. אז בעצם אתה אומר שתוך כדי המשפט, The stakes were higher. גובה ההימור הלך ועלה. עלה, עלה, עלה. מה זה? זה אול אין, זאת אומרת, זה, זה, היה, זה היה באמת אול אין של לא סתם חיי הטורניר שלי היה, היה, היו פה על, ה, על הסיכון. בעצם כל, החרי, כל, ה, כל החיים, הקריירה, הקרי, המקצועיים שלי היו ב, בסיכון פה. אם כן, מה שהחל כערב רגוע של טקסס הולדם עם חברים הפך בעקבות פשיטה משטרתית למשפט שבמרכזו עומדת שאלה עקרונית. מהו משחק מזל, ומה מפריד בינו ובין משחק יכולת. ובפרט, האם טקסס הולדם, שהוא גרסה מודרנית ומתוחכמת יותר של הפוקר המקורי, הוא עדיין משחק מזל כמו המשחק המקורי שעליו הוא מבוסס, או שמא מדובר במשחק אחר, משהו שקרוב יותר לשחמט ולברידג'. מה שהחל כמהלך מצפוני ועקרוני מצידו של רוני, הפך במרוצת המשפט למאבק הישרדות על שמו הטוב, ואולי אפילו... על עתידו המקצועי. זה היה השלב שבו שמע רוני על פיתוח טכנולוגי חדש ומרתק. בינה מלאכותית המסוגלת לשחק טקסס הולדם נגד שחקנים ברמות הגבוהות ביותר ולנצח אותם. לפיתוח הזה היה את הפוטנציאל להפוך את כל המשפט על פיו ולמוטט את טענות התביעה. ברגע שיש מכונה שמנצחת, זו הוכחה מוחצת שזה משחק יכולת. זה גם היה השלב שבו אני... נכנסתי לתמונה. בפרק הבא נשמע על ההיכרות המוקדמת שלי עם רוני, עוד מתקופת הצבא, ועל הדור האלקטרוני המפתיע שקיבלתי ממנו לפני שנה במהלך המשפט. נשמע על הכרעת הדין במשפט של רוני, וננסה להבין מה טומן בחובו העתיד עבור טקסס הולדם. כל זאת ועוד, פרק הבא של עושים היסטוריה. זהו, עד כאן. האזינו לחלק ב' של הפרק כדי לגלות כיצד מסתיים סיפורו של רוני מנשה ומה יעלה בעתידו של טקסס הולדם בישראל. תודה לרוני מנשה ולסטס טישקביץ על השתתפותם בפרק. מיד נמשיך אל עדכון לגבי הקלטה בפני קהל של עושים תנ״ך, שאלת עושים היסטוריה חדשה ועוד, אך ראשית, חסות. לכל משפחה יש גיבור. דמות מרשימה ועתירת הישגים שאתם רוצים שתהווה מקור של השראה לדורות הבאים של המשפחה. שמרו את הסיפור של הדמות הזו, אל תיתנו לו להישכח. הפכו אותו לתוכנית רדיו מרתקת ומעוררת השראה. family sounds.co.il סיפור משפחתי, מתנה מדהימה שנשמרת לדורות. ביום חמישי, ה-21 במרץ 2018, נערוך באולפן של עושים היסטוריה ברמת גן, הקלטה חיה מול קהל של עושים תנ"ך. הקלטה מול קהל היא תמיד חגיגה, במיוחד הפעם שזו ההקלטה החיה הראשונה של עושים תנ"ך אי פעם. יותם שטיינמן יארח את דוקטור בועז סתיוי לשיחה על דמותו המסתורית של אליהו הנביא, בסימן פסח שהולך ומתקרב אלינו. אז כתמיד חברי מועדון המאזינים שלנו מוזמנים להצטרף להקלטה החיה, כאמור ביום חמישי הקרוב, ב-21 במרץ, שעה שש וחצי, ולמי שאינם חברי המועדון עדיין לא מאוחר להצטרף ולהשתתף. בקרו ב-members.rll.com. אני רוצה להזכיר לכם שסקר המאזינים השנתי שלנו נמצא בעיצומו, ואתם מוזמנים למלא אותו באתר שלנו, runll.com. ספרו לנו עליכם. לאילו תוכניות אתם אוהבים להאזין ואיפה אנחנו צריכים להשתפר, ואני אהיה אסיר תודה לכם. כמובן, ממלאי הסקר יזכו לפרקי בונוס, גרסאות מלאות ומורחבות של ראיונות שהופיעו בכמה מפרקי עושים היסטוריה האחרונים, כגון סיפורו של נמל קיסריה, ההיסטוריה של הגיטרה החשמלית עם אילן לוקאץ' ועוד ועוד. הסקר השנתי של עושים היסטוריה, באתר הבית, רן לוי.com. פודקסטרים? זה בשבילכם. ביום שישי, ה-23 במרץ, התקיים אירוע ראשון מסוגו, אולי אפילו היסטורי, כנס הפודקסטרים הראשון אי פעם בישראל. לא רק שאתם מוזמנים, אתם חייבים להגיע. הכניסה לפודקסטרים חינם. פרטים מלאים באתר האירוע podcaststream, p o d c a s -e -a לפני שני פרקים, ביקשתי מכם לשאול את המקלדת שלכם מה היא חושבת על עושים היסטוריה. כן, באמת, את המקלדת. לכולם כמעט יש פונקציית השלמת מילים אוטומטית במקלדת, ואני ביקשתי שתרשמו עושים היסטוריה היא, ותיתנו למקלדת שלכם להשלים את המשפט באופן חופשי. זו כנראה שאלת עושים היסטוריה הכי קלה שאי פעם שאלתי אתכם, והתוצאה הייתה מאות תגובות מרתקות, שמתוכן צמחו גם כמה תובנות מפתיעות ומעניינות. למשל, אחת ההשלמות האוטומטיות הנפוצות ביותר הייתה, ציטוט, עושים היסטוריה, היא לא רק חלק של החברה הישראלית, של החברה הישראלית, של החברה הישראלית, של החברה הישראלית, וכך עד לאינסוף. המשפט הזה חזר על עצמו אצל גיא חודרה, אצל אלעד עזריה, אסף שלומי, ברק רז, ואיתמר וייסברג, אמיתי משכבר הימים, עוד מתקופת הפודקאסט המשחקיה, עליו השלום. עכשיו, אני מכיר את איתמר לא מעט שנים, והוא לא סוציולוג של החברה הישראלית, וכנראה שגם לא כל שאר המגיבים. אז למה כולם קיבלו את אותה השלמה אוטומטית? תעלומה? אין לי מושג. אולי לכם יש. תופעה דומה, אבל לא בדיוק אותו הדבר, אפשר היה לראות אצל מגיבים אחרים, שאצלם כל ההתחלות של המשפטים היו עושים היסטוריה היא יעד תיירותי מועדף. למשל, אלכסנדר צימבלוב כתב עושים היסטוריה היא יעד תיירותי מועדף על רבים אחרים של החברה הישראלית של האתר הכי טוב בישראל. משה כהן, עושים היסטוריה, היא יעד תיירותי מועדף על רבים אחרים, של כל אחד מהם הוא לא היה לי בטריה. טוב, וניסן ריבן, עושים היסטוריה, היא תיירותי מועדף על רבים מהם, את האש נמוכה מדי, יותר מדי זמן רב, של מערכת ההפעלה החדשה לישראל. למה המקלדת שלכם חושבת שעושים היסטוריה, היא יעד תיירותי מועדף? אין לי מושג. המקלדת של דני יוסף האשימה אותי בחטיפה, עושים היסטוריה היא לא יכולה לשחרר את אנה אהרונוב. המקלדת של אוריאל אופיר כתבה, ציטוט, עושים היסטוריה היא שהצבא מגייס בכפייה דתית בתל אביב היום, יום הולדת שמח לחסל את כת השטן. שמע אוריאל, אני לא יודע עם מי אתה מתכתב בדרך כלל, אבל החיים שלך מאוד מעניינים. ולבסוף, עידו חתם כתב שהוא מוכרח לציין שכל התגובות פה נקראות כמו שירים של שלמה ארצי. אז שלמה... עלינו על הטריק שלך, אפשר להתחיל לכתוב שירים נורמליים. תודה רבה לכל מי שהגיבו בעמוד ובקבוצת הפייסבוק שלנו. היה משעשע מאוד לקרוא את כל המשפטים שהמקלדות שלכם הפיקו עבורנו. שאלת עושים היסטוריה להפעם היא סוג של שירות לקהילה. באתר של רשת עושים היסטוריה יש דף של פודקאסטים מומלצים, קישורים לפודקאסטים מישראל ומהעולם שאתם כתבתם לי והמלצתם לי עליהם, ואני חושב שהגיע הזמן לרענון משמעותי של המדריך שלנו. אז השאלה עבורכם היא על איזה פודקאסט שאתם אוהבים אתם ממליצים בחום לשאר המאזינים, ומדוע? בקרו בדף הפודקאסטים המומלצים באתר שלנו שקישור אליו, אני אעלה בפייסבוק שלנו כדי לבדוק אילו פודקאסטים כבר נמצאים בו ואילו לא, ולהמליץ לנו על תוכניות חדשות ומעניינות. מה חדש ברשת עושים היסטוריה? השבוע יצאו כמה פרקים מעולים במיוחד. ראשית עושים תנ״ך עם פרק על הקונספירציה של המלך ישעיהו. במרכז הפרק השאלה, איך קרה שירושלים ובית דוד הפכו לחשובים כל כך ביהדות, בזמן שירושלים למשל לא מופיעה כמעט בכלל בספרי התרוע הראשונים? יותם שטיינמן ודוקטור בועז סטאבי חושפים בפנינו מזימה שאם באמת התרחשה, היא אולי הקונספירציה המבריקה והמוצלחת ביותר בהיסטוריה שלנו. בעושים טיול, עינב לנדאו ערכה את... טניה רמיניק, ששייטה מסביב לעולם במשך עשר שנים, לשיחה על האיים הפולינזים. גם כאן צפו ועלו כמה פרטים מרתקים על האיים האלה, שרובנו שומעים עליהם רק כשאיזו מדינה קטנטונת תומכת בישראל בהצבעות באו"ם. למשל, ברשימת המדינות עם האוכלוסייה השמנה ביותר בעולם, עשרת המקומות הראשונים הם כולם, ללא יוצא מן הכלל, מהאיים הפולינזים. מדוע? איך זה קשור לתרבות המקומית שלהם? אז היינו לא עושים טיול. ובעושים הספורטקאסט, בן מיטלמן ופרשן הטניס ליאור סעדה משוחחים על הקאמבק המדהים של רוג'ר פדרר, שבגיל 37 ועם ארבעה ילדים חזר לשלוט על סבב ה-ATP. איך הוא עשה את זה? בן וליאור מדברים על ההבדלים בסגנון המשחק בין פדרר וטניסאים בכירים אחרים, כגון רפאל נדל ודיוקוביץ', ועל העצות הטובות שקיבל פדרר מאנשי המקצוע שסובבים אותו לאורך השנים. כל הפודקאסטים שלנו ברשת זמינים באתר הבית רן וכמובן ובעיקר באפליקציית עושים היסטוריה באנדרואיד. אפליקציה חדשה ומשובחת עם המון פיצ'רים, כולל גם האפשרות להאזין לפודקאסטים אחרים מישראל ומהעולם. כתמיד, אם אתם אוהבים את עושים היסטוריה ומעוניינים לתמוך בה, אתם מוזמנים לרכוש את אחד בספרי, פרפטו מובילה למשל, הוא הספר הראשון שלי, והוא עוסק בחידה הנדסית ומדעית בת למעלה מאלף שנים. האם אפשר ליצור מכונה שלא צריכה אנרגיה חיצונית כדי לעבוד? זו החידה שהטריפה אינספור ממציאים לאורך ההיסטוריה והשפיעה רבות גם על התפתחותה של הפיזיקה המודרנית. עזרו לנו להביא מפרסמים לרשת. רשת עושים היסטוריה, אני שמח לומר, היא רשת הפודקאסטים הגדולה והמואזנת ביותר בישראל, כך שמפרסם ששוקל אם לטבול את האצבעות במים ולפרסם בפעם הראשונה במדיה החדשה הזו, אצלנו סיכויי ההצלחה של קמפיין פרסום הם הגבוהים ביותר. הפנו את המפרסמים הפוטנציאליים אליי, רן run את runlevy.com. עושים היסטוריה הם דינה בר מנחם, מלכת הלבבות, ניר סייג המלך, שרה סילבצקי האסית, עינב לנדאו הדילרית, נתן פוזניאק הג'וקר, יוסי מצ קורא בקלפים, דני תימור גורף את כל הקופה, ואני רן לוי. חוזר כמו מהמר עם קופסת הקלפים ונעליים מבריקות. מעשה אומנות או מעשה יום-יום? מה שטוב לחברה הישראלית. אנחנו נשתמע בפרק הבא. להתראות. פרקים נוספים של עושים היסטוריה, כמו גם פורום התוכנית ומידע נוסף, תמצאו באתר הבית של התוכנית, www.ranlevy.co.il תגובות, הצעות ורעיונות, ניתן לשלוח לרן בכתובת ran, at ranlevy.com